לכל אחד מאיתנו יש תאריך תפוגה, ואף אחד לא יודע לכמה זמן הוא הגיע לפה. אז אני לא חיה את המוות, אני עסוקה בלחיות את החיים. ואני פשוט כאילו דואגת ליצור לעצמי ולאסוף לעצמי חוויות וסיבות שיגרמו לי להישאר פה כמה שיותר זמן. בוא נרים ידיים למעלה. נרים ידיים למעלה. כשהשתלתי, ואת הוצאת לך? אני ניסיתי. ניסית ולא הצלחת? אני מנסה. את מנסה. הפיזיותרפיסטית אותה אצלך? והצליחה להוציא לך לך? אנחנו פעם הצלחנו להוציא, אבל אני מתאמצת אותה. מתאמצת ומצליחה בסוף? טוב. בואי נלך למעבדה. בין היתר, אימא לרב אופיר, שזה לפני שאני חולה צייף, הפוך את הסבל. זהו, נשואה לגלל. לאח שלי הייתה חברה שהיא בעיקרון שכנה של טל פה מקיסריה, וכשהם היו חברים, אז בעצם טל פגשה את ניצן, זה אח שלי וחברה שלו, זה אח תאום. וזהו, ואז היא שאלה את חברה שלו, אין לו במקרה איזה אח, ומשם העניינים התגלגלו. במצב התקין הזה, יחסית אני בסדר, אני יש לי את האנטיביוטיקה שלי, יש לי את המשאף שלי, את הטובי. ובהחמרות אנחנו מתווספים להם עוד כל מיני סוגי אנטיביוטיקה שאנחנו עוד לא פיתחנו אליהם עמידות, שאני עוד לא פיתחתי אליהם עמידות, אבל בהחמרות ממש קשות אני כבר מגיעה לאשפוז, כאילו כל הכדורים לא יעזרו לי ואנחנו נכנסים לאיזשהו טיפול כללי כזה לאיזה שבועיים בתל השומר וממשיכים את החיים הלאה. אבל זה בגזרת הכדורים. קודם כל, יש לנו שני ילדים חולים. זו מחלה שאינה מרפא. מחלה שהיא סופנית. להסביר את זה לילד, זה לא דבר הכי קל. הייתה תקופה של השנים הראשונות, שהיו מלוות בהמון המון המון אשפוזים. כמעט באופן קבוע במשך 13-14 שנה, היה לנו באוטו תיק אשפוז. בחרנו לחיות לצד המחלה. ולא לחיות את המחלה. קוראים לי עדי, אני גרה בחיפה, רחוב הגליל, ואני בת 7.5, בא לי להיות רופאה. בגלל שאני מטפלת באנשים ואני משתדלת לא להכיל. למעשה היא נולדה רגילה לכל דבר, וגדלה עד גיל 10-11 חודשים רגילה. ומגיל 11 חודשים למעשה ברגע שגילו וזה אובחן רשמי, אז למדנו ולצערנו הצלחנו להתמודד עם זה. בכלל, את כאילו לא יודעת למה לצפות, את מגננת ילד, את לא באמת יודעת מה יקרה. בשבילו זה סוף העולם היה. הוא לא ידע להתמודד עם הידיעה. הנושא הכי רגיש ומפחיד, נקרא לזה, זה התוחלת חיים. שלפי מה שקוראים ושומעים, לפני כמה שנים טובות, התוחלת חיים הייתה מאוד קצרה.
אנחנו היינו בטוחים שביחד לא נחזיק מעמד בכלל, כי הוא לא יכל לקבל, הוא היה ממש חרדתי. היה מצב שאני, זה שנפלתי והיא המשיכה, וראיתי שאין ברירה, וזה לא מביא לשום מקום, אז חייבים להמשיך הלאה. הבוקר מתחלק לשניים, חלק הבוקר הרגיל כמו בכל בית רגיל, דברים רגילים. ואז יש לי את הכמה דוחות שלי כאילו של הדברים האלה, אז... יופ, שאיפה קטנה. לא להרים את הכדור הירוק. אחת. אנחנו מתבגרים, גם המחלה מתבגרת ביחד איתנו. אז אנחנו מגיעים לתפקוד הריאות, שלאט לאט תפקוד הריאות הולכים ויורדים, והולכים ויורדים. וצריך לתת יותר כוח בשביל לעשות יותר ולהתאמץ יותר. אני מסתובב לי הראש. האיגוד נלחם המון שנים על להכניס את הפיזיותרפיה לסל הבריאות, והשנה סוף סוף הם הצליחו. אז באמת ההשתתפות היא הרבה יותר... משמעותית ממה שהיה בעבר. יואי, נפלו לך שיניים. כן, את לא אומרת שלום לליאור? איפה השיניים? איזה חמודה. בדיוק שנייה. סתם. רימדינה שווה. וזהו, זה כל הסדר שם. זה הכול. זה הכול. אחר כך אני, את יודעת, אני אחר כך תתעסק רק עם הצינור. זהו, עכשיו. אנחנו רק מסתכלים. אני יכולה להסתכל עליי? זהו, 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 אבל למה מוציאים את הדם? למה מוציאים את הדם? טוב, יש לך יותר מדי. לנקות קצת את הגוף. למה רק לך? קצת דם שלך לנו וקצת לך. כולם עושים. בטח. ברור שכולם עושים. מצאנו בית חולים, למחרת התקשרה אליי, מנהלת המעון, ואמרה לי, בסוף לא נכנס את הגוף. סליחה, יש לה סיסטיק פיברוזה, אנחנו לא מקבלים ילדים עם סיסטיק פיברוזה. נלחמתי, הלכתי לרופא די, כאילו, עשיתי ממש מלחמות, כדי שהיא תהיה רגילה לכל דבר. אז מה, יש לה מחלה, לא מספיק גם ככה, יש לה מחלה כרונית, אז לא לקבל אותה לפה ולא לקבל אותה לשם. עכשיו תקשיבי, קחי נשימה אחת וזהו. זהו, אנחנו עושים, כל הכבוד, כל הכבוד. יש לי גם צינור, שאם אני לא אוכלת מחברים אותי בעמוד הזה, ואז זה נותן לי אוכל ואני לא במשקל. זה צינור יפה. רגע. נכון, יפה? הנה, יש לך. מפחיד, את לא יודעת. גדלת ילד, את לא... לא יודעת מה מחכה לו. מקווה, מקווה לעשות. את עושה, אני עושה הכי טוב שאפשר. אני משתדלת. יש לי נפילות, זה כמו שהם מבקשים ממני לתת לה שלוש פחיות. והאחד הזה, יש לי פחדים מהקאות שהיה לה פעם, שהייתה קטנה עם הזונדה, ולא מצליחה. לא מצליחה, והם כל הזמן אומרים לי, תוסיפי לה את הפחית. לא מצליחה. הם לא מצליחים להבין למה. ואני יודעת שזה טוב לה, ואני פשוט לא מסוגלת. אז אני משתדלת לעשות הכי טוב. אנחנו לא הכי טובים, אנחנו לא תמיד הכי טובים בכל דבר. אז אני... מנסה. כמו שהיה נראה לי לגיטימי לסיים תעודת בגרות מלאה, כמו שהיה לי לגיטימי ללכת ללמוד לימודים אקדמיים, לעשות תואר ראשון, אז גם ילדים היא תחנה במסלול הזה. בגלל שזה הריון מטיפולים, אני בהתחלה... היו לי שלושה עוברים שנקלטו. עברתי דילול של עובר אחד,
כל ההיריון הייתי בערך בבית חולים, והיה לי המון דלחות בלבלב במהלך ההיריון. אבל כאילו משהו בי באינסטינקט כבר האימאי שהתבשל בתוכי, אמר לי שאני אהיה אימא לתאומים ואני אהיה אחלה אימא לתאומים. ונראה לי שאני בינתיים סבבה. אני לפעמים חושבת עד לאן אני אגיע מבחינת החיים שלהם. כי באמת כן, אני מעדיפה להיפרד מהם כשהם כמה שיותר גדולים. מה שנקרא, עברנו כמה שיותר חוויות, שאני אזכה להכיר את הילדים שלהם, את הנכדים שלי. תראי, זה... כאילו, זה חלק מהחיים. אתה לא עכשיו שקורה משהו, אתה עוצר כל פעם לשאול מה, מי, מו, כמה, למה. בסדר, יש מחלה, ומתי שצריך לטפל מטפלים. תראי, זה מהמם. כאילו, זה נראה לו נורא לגיטימי, כאילו, הכל. אני מקשיבה לתשובות שם, אומר, מה זאת אומרת? לא, כאילו, ברור. הוא פשוט לא מבין כמה שזה לא סביר. אבל אולי בגלל זה זכיתי ככה. זה נראה לו נורא לגיטימי. מה זה להביא? חיים שלי, זה לזכותך יאמר, מה לעשות? כאילו, זה מהמם שזה נראה לך... אני תמיד אומרת לך את זה, שזה לא... אני תמיד אומרת לו, כאילו, מלא פעמים אנחנו עוצרים, כאילו, רגע את השגרה, ואני אומרת לו, כאילו, תודה, שזה לא מובן מאליו, כאילו. ולא זה מובן. You were holding my hand, you were crying. There was a vision pristine, some kind of trueness within. So I thought that I knew where I was going. I was coming ashore, and my pockets, they were bursting with dreams. But it was all getting heavy, them waters were dirty, and the salt, it was burning. החלום שלי זה להיות פיה, כי אז אני יכולה לעוף בשמיים, וכאילו יהיה לי כוחות. Come walk into the rain, there's nothing you can do.